בנימין זאב הרצל זה אותו יהודי שלימד את כולנו לחלום. לחלום ולהגשים חלומות. אותו יהודי שניסה להגשים את החלום של כל אבותינו, שאלפיים שנות גלות חלמו על מדינה יהודית בארץ ישראל. הוא בא ועיר את כולם, עבר מעיר לכפר ואמר לכולם שאת החלום הזה אפשר להגשים. ואותו בנימין זאב הרצל שחלם וכינס את כל היהודים לקונגרס ציוני ראשון בבאזל, ואז הכל התחיל והסתיים במדינה יהודית בארץ ישראל. כולנו מגשימים היום את החלום הזה, כמו משה רבנו שהוציא את עם ישראל ממצרים, כך בנימין זאב הרצל הוציא את עם ישראל מהגלות אל ארץ ישראל.